שלום לכולם, אנחנו פה במתחם צימר עם שחרית, אחד המקומות המושלמים. באמת, חשבו פה על הכל, על כל הפרטים הכי קטנים. יש פה בית כנסת, אפשר לבוא פה, כמובן זה צימר שמיועד למשפחות, אפשר לבוא פה מספר משפחות ביחד, יש פה בית כנסת, יש פה חדר אוכל משותף, מי שרוצה. יש פה נוף מדהים, איזה מרפסת עם ג'ימבורי לפעוטות. ועכשיו שימו לב מה אנחנו הבאנו פה לאורחים הבאים שלנו. מתנפח של מיניונים, מדהים, שנכנס פה בול בציליה והוא עושה את ההבדל גם לילדים, ככה גם הילדים יכולים ליהנות וגם ההורים יכולים לשבת להם בשקט ובנחת. עכשיו שימו לב מה אנחנו עשינו פה. בשביל שהילדים יוכלו ליהנות, התקנו את הכבל, כמו שאתם רואים שמה, הכבל מותקן בגובה. ככה הילדים לא ייפלו מהכבלים ואפשר פשוט להשאיר אותם לשחק פה לבד. וההורים יכולים לשבת וליהנות להם בנחת.